בואו ילדים, תתקרבו, בואו לכאן. תשבו כאן קרוב. אתם בטח זוכרים שסיפרתי לכם תמיד על החברים הכי טובים שלי, על האחים הנדירים. אתם זוכרים? כן, אז אחד החבר'ה שלנו קראו לו אור. ככה קראו לו. אור. מה קרה איתו, סבא? מה קרה איתו? כן, סבא, מה קרה איתו? בואו, אני אספר לכם מה קרה איתו. בום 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 בבום בום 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 שקט. יושבים במעיין פקל קפה וגיטרה, בנג'יטה, זנת באות ואז יוצאים קצת בשמש. חברים, זה כל הסיפור. עברו כמה שנים, נשתנו הנסיבות, לא הבנו מה חסר לנו בחבר'ה כשלפתע קלטנו שחבר שלנו נשוי. אור, איפה אתה קצת נעלם, פספסת כבר טיול ואליפות עולם, לא כל כך זוכרים כבר איך אתה נראה, תבוא ומקסימום תביא גרנט שירה. יוצאים לים, שישי בצהריים, לוקח תיק קטן, לא צריך יותר גדול, אור לא בא, כי אור שלנו נשוי. ואחר כך שיושבים על פיצה, כל אחד שם כסף אבל את מי שישלים למגש, כי חבר שלנו נשוי. לא כל כך נעים לראות חבר נשוי. אולי זה לא כל כך נורא חבר נשוי, לא בא לי בטוב עכשיו חבר נשוי. וואלה תפרגן, יש לך חבר נשוי. בום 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 בום. בלוטו זכינו בטיסה לירח, ואת הכרטיס האחרון אף אחד לא לוקח. ולמה? כי חבר שלנו נשוי. שיאללה. בגאולה זובחים קורבן פסח, ורק אור לא מגיע, אז כנראה שנותיר עד הבוקר, כי חבר שלנו נשוי. זה לא כל כך נעים לראות חבר נשוי, זה לא כל כך נעים לראות חבר נשוי, זה לא כל כך נעים לראות חבר נשוי, זה לא כל כך נעים לראות חבר נשוי. במבצע של ילו לא היה מזל, מהכפות של הרגליים אף אחד לא ניגע. עשינו יום הולדת ולא היה קוסם, הצבענו לימין ולא היה גרוש חוסם. בתאילנד לא היה מי שיזמין איתנו פיל, לשכיבות צמיחה אותנו אף אחד לא הפיל. הבאנו את המשיח ולא היה מניין, ששוחחנו לא היה מי שידבר לו לעניין. בהפגנת המיליון היה חסר אחד, לא שמו לנו פלסטר כשנפתחנו משהו חד. לא יכלנו לשדך את שירה לארנונו, בסלט של הרומן נשאר המלפפון. אין חבר שיזמין אליו לסרט, ואין לנו שום קצין בשבט, כי חבר שלנו נשוי.